מה קרה למרדכי? הוא קצת שמח יותר מדי, לא? אולי שותה יותר מדי? וזהו, יוצא שאצלנו גם הפרוילך, גם השירים השמחים, הם במינור ולא במז'ור. אולי זה בגלל זכר לחורבן, או אולי בגלל שמינור יותר אנושי, יותר קרוב לנו, אז גם בעת שמחה. בכל אופן, איך נפתור את זה? בואו נעשה איזה מודולציה. מחברים מנגינה לאקורד ואקורד למנגינה. ומצד שני, איך מגיעים לכל ההרמוניות המשוגעות האלה? בואו ללמוד איתי תיאוריה מוזיקלית בכיף, בסדנאות לתיאוריה פרקטית בשתי הרמות שלה, באווירה נעימה, כאן בירושלים. דברו איתי.